נשאר לו הגלגל מאחורה, הוא לא יודע למה. דוד, אתה גלגל, דוד, אתה מתפעק לך. מה, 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 מה? דודי, השאמן! הוא לא מפקד, זה במפר, אתה לא רואה במפר ג'ינג'י. תלך לך מצלמה בגלל השל. זה אחלה. מושי כותל היום מפורסם. שום אחר. מה אתה מדבר? רגע, רגע. הוא עושה את זה מה? זה היה לי גובי, אלא אחי. לא, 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 לא. אקשן. שלום, הגענו לשכונת הגן הארוך. אנחנו פה נמצאים בגן הארוך. עכשיו אנחנו במגרש הספורט של הגן הארוך. מאחוריי נמצאים כל ההורים של הגן הארוך. אל תעסקו איתם, שוגעים. אני אחד מהם. אבל אני עושה את הסרט התיעודי, אבל... נצטרף, אתם יודעים. אז בואו נצטרף אליהם. בואו. תגיד זה השמיצה של אמא. ואיפה הוא יצא? תקנה גולה. דוי מצלמה עם מצלמות. שי מצלמות, שי. אל תגידו להם, תראו, שזה יהיה טבעי. לא, תראו, כי מצלמה עם אמן שלך. מה, מה, עשית לי איך הפופקה, אתה יודע כשמור. הנה מישהו הולך להביא את הכדור. נצלם פה את גול הצד הזה וזהו. בן זונה רק ישנו את השרי פה! אבל למה יש פה איזה פוקוס כזה מגעיל? נראה לי אפשר איך שהוא לתקן את זה. תראה לי, תתנים אותנו גם מעמיד אחר כך. עמיד, אני אתה ומישהו נראה כבר שם. גימא שלך! עמיד, בושי, עמיד. אתה עושה משהו, אני אזהן אותך. עזוב, עזוב. אני אזהן אותך. בן זונה! יו!
יואו, שמצלם תראה איך הוא מקבל מעל הפנים. יאללה. בוא יא בן זונה עם הפנה, ענה, לפה פה. Thank you.